שלום, שלום לכולם. אני נורא נורא מתרגשת להיות איתכם כאן היום, המורים שלנו. אני הכנתי לכם בחוסת של שירים, כל הזמנים, ככה, לקט של לעיתים שכולנו אוהבים. הוואי זה מאוד מאוד חשוב בימים הקשים האלו. בכל מלחמה, יש איזה מתח שצריך לשחרר, ומורל שצריך לרומם, גם הכל חייל, בכל מלחמה יגיד לכם. קצה השמיים, ובסוף המדבר, יש מקום רחוק מלא בחיבה. כל הדברים
מצטערת, מאוד מתעצלת, אבל אני לא יכולה לעמוד בזה יותר. גם ככה, מחר נכנס יום העצמאות, וזה כבר פלייליסט אחר לחלוטין, כך שיש לי המון עבודה. אני כאן סיימתי, שלום! איתרתם זון, הרעש! אני שצאי! תראה! מספיק! דה! אני לא יכולה יותר עם כל החטורות הפלוגתיות האלה. תסתכלי עליי. בחורה. כל כך מוכשרת. כזה ניסיון לשיר באפור. ושחרור. יש רק מקום אחד שאליו אני יכולה לקחת את הקריירה הזו. אני הולכת. אנחנו הולכות. מפלגה. יקראו לנו! זז. מה זז? זמרת וזונה. יש מספיק זונות בכנסת, תעשי לבד. קלרה, לא, קלרה, אני צריכה אותך, נו, כולם יודעים שלא מספיק זין אחד כדי להקים מפלגה.